טוב, אני הכרתי את יעקב הרבה לפני שהייתי שרת המשפטים. הכרתי את יעקב משנת 2006 או 2007, כשהייתי מנהלת הלשכה של נתניהו. אז פגשתי אותו בעבודה בכמה וכמה סיטואציות, ונהיה בינינו איזשהו סוג של קשר. וכשעזבתי את הלשכה של נתניהו, הייתי אז בחודש חמישי, שישי בהיריון, ואיכשהו שמע שעזבתי, הוא קרא לי לפגישה אליו, והוא אמר לי הרבה דברים, לא את כולם אני אחלוק כאן, אבל הוא אמר לי בין השאר, תקשיבי, את צריכה להיות חברת כנסת ואפילו יותר מזה. אמרתי לו, יעקב, על מה אתה מדבר? אני חוזרת עכשיו להייטק, לעולם הנוח והטוב, אתה רואה, אני הייתי בהיריון, אני שנה וחצי הייתי בעולם הפוליטי, אני חוזרת חזרה להייטק. אמר לי, לא, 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 את תראי שאת תהיי חברת כנסת ואפילו יותר מזה. והוא בעצם היה הראשון שאמר לי את זה ככה בחיים הבוגרים שלי, כשאני מסתכלת עליו ואני אומרת, על מה למען השם הוא מדבר, אני הולכת להמשיך בקריירה הנהדרת שיש לי בהייטק, ועם הפוליטיקה אני גמרתי. וזה מעניין שהוא ידע לפניי כנראה איך תראה הקריירה שלי, הוא היה אדם חד מאוד, מאוד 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 חד, וזה רק סיפור קטן שמדגים כמה הוא צדק וכמה חד הוא היה. אני רוצה לקרוא לכם קטע שכתבתי כששמעתי שהוא נפטר, אני חושבת שזה גם מסמל, אני ראיתי ככה, הגעתי רק לא מזמן ושמעתי רק בקטנה, אבל כמובן מסמל את הדמות המורכבת שהוא היה. יעקב ויינרוט הכיל עולם ומלואו. מסעו התחיל בעליית משפחתו מגרמניה מיד לאחר הקמת המדינה, והסתיים לאחר שהפך לאחד מאנשי המשפט המובילים והמוערכים במדינת ישראל. ויינרוט מסמל את פאר הציונות בת ימינו, הוא היה אדם מורכב ומלא ניגודים. תלמיד ישיבה מבריק שהוסמך לרבנות על ידי גדולי הרבנים מחד ואיש הפרקליטות הצבאית מאידך. סנגור מהשורה הראשונה שזכויות חשודים היו קדושות בעיניו, דיברנו על זה גם הרבה כשהייתי שרת משפטים, לצד עבודתו מסביב לשעון השקיע את מרצו ויכולותיו בדוקטורט שלימים התקבל כחוק וסייע לשיפור מצבן של העגונות בישראל. ליבו הרחב ושכלו החריף זהרו בעולם המשפט הישראלי. ויינרוט תמיד סימל את התפר בין חלקי החברה הישראלית, אדם שתבניות צרות היו ממנו והלאה. ואני אסיים בסיפור שסיפרה אחת העדות במשפט שלו. אני שוחחתי איתו כמה פעמים במהלך המשפט ו... זה כמובן הייתה טראומה מאוד מטלטלת, אי צדק משווע, שפגע בו גם לאחר שהוא זוכה כמובן. ותמיד כשדיברתי איתו במהלך המשפט או אחריו, ראיתי את הכאב שההליך הזה השאיר. אבל אני הבנתי ושמעתי שבמשפט שמעו הרבה סיפורים נורא נורא יפים עליו. אתם יודעים, כל דבר רע יש גם דבר טוב, אז המון המון סיפורים יפים שסיפרו עליו, ואני רוצה לחלוק אתכם את אחד הסיפורים, אחת העדות במשפט. היא סיפרה שבחורה שעברה חיים מאוד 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 קשים בצעירותה, הצליחה ככה לשקם את עצמה, להחזיק את עצמה וללמוד משפטים, והתקבלה להתמחות בפרקליטות. ובשנה הזו היא הסתבכה עם איזה דירה שהיא הזכירה, המזכיר תפל עליה משהו, והגישו נגדה כתב אישום. והיא הייתה צריכה להתמחות בפרקליטות, היא לא יכולה להתמחות עם כתב אישום. ואז פרקליטת המדינה אמרה לה, תשמעי, אני מציעה לך, רוצה להציע לך עצה. תקשי לי יעקב ויינרוט, ואם הוא יסכים לקבל את התיק שלך, סביר להניח שאם הוא יסכים לקבל את התיק שלך, הוא גם יצליח להוציא אותך מזה, וגם אני אדע שכנראה את אדם ישר ולא עשית שום דבר. באמת הלכה ליעקב, ויעקב קיבל את התיק שלה, ולמד אותה בצורה מאוד מאוד יסודית, והגיע לשימוע, וכמובן הצליח לסגור את התיק,
והיא התקבלה לעבודה בפרקליטות. ואחרי שכל זה קרה, היא באה לה ואמרה לו, תשמע, אני כל כך רוצה להודות לך, אתה הצלת לי את החיים, מה אני יכולה לעשות בשבילך? נתנה לו כמה אפשרויות, ואז הוא אמר, מי שמכיר אותו, נפנף אותה. ואמר לה, לא, לא צריך, את מבזבזת לי את הזמן. והפאנצ'ליין זה שכשהגיע יום כיפור, הוא התקשר לבקש ממנה סליחה, על זה שהוא היה קצר רוח כלפיה, כשהיא רק רצתה להודות לו. זה באמת סיפור שמאוד מאוד מלמד על מי היה יעקב, גם אדם מאוד מאוד יסודי, לקח את התיק שלה למד, וכמובן הוציא אותה מהבוך הזה, גם כמובן פרקליט מאוד מאוד מוכשר, עם הצלחות רבות, גם איש חסד גדול, שעשה המון המון תיקים פרו בונו, המון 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 תיקים בהתנדבות, גם אדם עם מזג ג'ינג'י שלפעמים היה קצר רוח, אבל גם אדם עם לב ענק שידע שהוא פגע במישהי, באמת מישהי פשוטה שהוא רק עשה לה טובה, היה לו את הגדלות הזאת להתקשר אליה ולהתנצל. זהו, תודה רבה.